טוב, תמונות אני מציע שירוצו ככה תוך כדי, ונספר על הרלי בשיטה הרגילה של יצאנו ולפני ותוך כדי, ביום הראשון, ביום השני, ביום השלישי. אני חושב שזה בלתי אפשרי. קודם כל אני מאמין שרובכם עקבתם אחרי המרוץ, ואת התמונה הכוללת אתם מכירים יותר טוב מאיתנו. אנחנו מכירים את התמונה מתוך הקוקפיט שלנו, ונוכל לספר דברים שמעניינים, ואני חושב שהכי טוב יהיה פשוט תשאלו שאלות, ואז נוכל לדבר על נושא מסוים או על משהו מסוים ולהרחיב עליו. את הסיבוב של המרוץ עצמו, שאפשר יהיה לגעת בו הכי טוב בצורה הזאת. אז אנחנו כל הזמן עקבנו, התקשורת בעיקר עקבה חוץ מטל זוהר, בדרך כלל על המובילים, אבל חסר את התמונה של הדבר האמיתי, מה קורה בפנים, איזה שעה יוצאים, איך זה לחוות את כל הנסיעה הזאת בתוך כל השיירה, רואים, לא רואים, אתה באבק כל הזמן, אתה רודף אחרי מישהו, איך מנווטים את הדבר הזה? זו הייתה שאלה אחת. ואחרי זה תומר אומרים שאין ג'טלג ושכולם כבר בסדר. זה מעניין מאחורי הקלעים. כן, בסדר, ברור, בשביל זה אני אומר, שאלות כאלה זה בדיוק מה שיעזור לי על לפחות על מה לדבר. בסדר, אז פה מכל החמש דברים שאמרת, אני זוכר אחד פחות או יותר. סדר יום, בוא נגיד ככה, הסדר יום שלנו היה כזה שקמנו דווקא בשעה נורמלית, בדרך כלל זה היה סביב 7 בבוקר להתעורר. נכון שהאופנועים כבר מנסרים במוח מ-4 בבוקר, 4:30 בבוקר, אבל כשעייפים ישנים ממש טוב, בדרך כלל זה לא הפריע. קמנו ב-7 והייתה לנו בדרך כלל 1.5 שעות עד לרגע שבו נכנסנו לרכב ונסענו. בשעה וחצי הזו מה שהיינו עושים זה כמובן להתלבש, לארגן את האוהל חזרה לתוך הקופסה שלו, את השקי שינה, את כל הציוד האישי, לשים בתיקים ליד המשאית של הצוות ההולנדי שהיה הסיוע שלנו, וברגע שגמרנו עם זה אז הלכנו לחדר אוכל. כשר? כשר שם? כשר, כן. אז הם מביאים מהבית את האוכל. וזהו, אז זה פחות או יותר בממוצע יצא 8:30 להיכנס לרכב ולצאת לקטע קישור. כמעט תמיד בדקר זה מתחיל בקטע קישור על אספלט. אולי פעם אחת יצא לנו ממש לזנק ישר לספיישל מהדיווח עצמו. ואז קטע קישור אנחנו כמה שצריך, 400 קילומטר זה 5-6 שעות, 100 קילומטר שעתיים. הקטעי קישור בנויים ככה שאתם אמורים לנסוע בניחותא, והייתה תקנה עכשיו חדשה שלא הייתה אף פעם, זה מהירות מקסימלית 110 בארגנטינה וצ'ילה ו100 בפרו, והם לראשונה אוכפים את זה. יש לך GPS, שב-GPS יש זמזום ברגע שאתה עובר את ההתראה, כשאתה עובר את המהירות המותרת, זה בשבילך. עכשיו אם תחליט בכל זאת לעבור את המהירות המותרת, אז ה-GPS מדווח, מנשין עליך, ולמעשה בסוף יום, כשאתה מגיע למחנה חזרה, אז המארגנים כבר יודעים טוב מאוד מי הצוותים שעברו על המהירות המותרת, בין אם זה בקטעי קישור, בין אם זה בספיישלים, באזורים שעוברים ליד איזשהו כפר, ואסור לעבור נניח 30 קמ"ש או 50 קמ"ש או 90 קמ"ש. אז קיצור, קטעי קישור, היינו נוסעים עד לזמן הספיישל, משתחררים מכמה גרמים עודפים בערך רבע שעה לפני ההגעה לסוף הקישור, כדי שנוכל לזנק בניחותא. זהו, ומתייצבים בספיישל לזינוק, עושים את הספיישל עצמו. בדרך כלל, באופן מפתיע, הספיישלים הם לא לקחו, אני לא חושב שעשינו אף פעם יותר מ6 שעות ספיישל שלם, כשזה הולך כמו שצריך, זה בקצב הנורמלי.
ואז מגיעים לביבוע. בדרך כלל הספיישל מסתיים בביבוע, או שיש עוד איזשהו קישור קצר עד אליו. ואז בדרך כלל בסביבות 6 עד 8, לפעמים גם 10, 11, בימים הראשונים שהיו קטעי קישור ארוכים, אלה הזמנים שהיינו מגיעים למחנה. חשיכה בסביבות 8, בארגנטינה, פרו, ארגנטינה צ'ילה, וב-6 בפרו, ואז מתחילים לעבוד על הרכב מיידית. איך שאנחנו מגיעים בלי יותר מדי... זה לא טוב, זה נשמע יותר מדי קל, תעשה את זה. בשנה הבאה כולם נוסעים לפי מה שאתה מספר. ביי. נגיד בשמונה מטפלים ברכב, עכשיו בהתאם למה שצריך, לפעמים זה חצי שעה, שעה, ולפעמים זה כל הלילה. הנה, זה כבר יותר קשה. ארוחת ערב, הכנת הניווט, וחוזר חלילה. מתי מקבלים את הניווט? את הניווט מקבלים איך שנכנסים, גומרים את כל הסטייג' של היום, שוב, כולל ספיישל, נכנסים לביבואק, בביבואק זה המחנה הלילי, בכניסה לוקחים מכם את הדף החתמות של המרשלים, ובתמורה נותנים ספר דרך של מחר. את הקטעי קישור למעשה כולם עושים על הגלגלים, אין משהו אחר. קטעי קישור כולם עושים על הגלגלים. זה מס, אתה לא יכול לעלות את האופנוע על סיוע או משהו. מה האתגר הכי קשה? האתגר הכי קשה... לא מדבר להגיע לפרס, הראשון. אני אגיד את שלי, ואילל יגיד את שלו, ויוכל גם להשתלב קצת. מבחינתי הכי קשה הייתה השנה שלפני ההכנסה של הרכב לפארק פרמה. זה הדבר הכי מסריח, אבל הכי חרא שאפשר להתעסק איתו, כי זה קודם כל מאוד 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 ארוך, וכל כך הרבה מנהליים, עם כל מיני ספקות וכל מיני בלטנים, והמנגל. הרגשתי בפירוש שהרכב נכנס לפארק פרמה ועבר את הבדיקות הטכניות, הרגשתי נגמר חלק ראשון, בניגוד לצבא זה מתחלק לשניים, עד שהרכב נכנס לפארק פרמה ומשם, ואחר כך זה כבר, אתה יודע, מפה והלאה מתחיל תחזיר תמונה אחרונה. זה לא כיף, כי זה קשה, אבל מתחיל, אתה יודע, הדבר שבשבילו באנו לשם. מה אתה אומר? אני אומר שזה כמו סקס, לגמור. זה הכי קשה? אני חושב שכל יום, לכל יום ולכל קטע מהיום, ודיברנו על זה תוך כדי נסיעה הרבה פעמים, כל קטע מחולק לקטעים, כל יום מחולק לקטעים, כל רגע מחולק לחלקים. בסופו של דבר, למעשה בכל סטייג' יש את הקשיים שלו, אם זה דיונות, אם זה אבנים, זה לא אבנים, זה ערים, זה סלעים, זה כל מיני כאלה, אם זה ערוצי נחל, כמו שאנחנו מכירים בדרום, רק שזה לא נגמר אף פעם. כל הדברים האלה הם קשים כל יום מחדש, וכל קטע בכל יום מחדש. ובאמת, החלוקה הזאת לאתגרים קטנים, היא זאת שמאפשרת לעשות את הדבר הגדול הזה. ובאמת, אתה שוכח מאותו קטע קשה, שזה, אם ניקח עלייה, שאתה מנסה פעם, פעמיים, 3, אתה ועוד הרבה אחרים, וזה לא הולך, ואתה מחליט להגף ולקחת איזשהו משהו על קיפקה שהיא כולה חול, רק המקום שאתה נוסע זה סלעים עם קוצים בגודל כזה, שזה לא נורמלי לעבור את זה. אתה לא יודע אם יישאר לך צמיג אחד חי, ואם אתה נופל לצד אחד או לצד שני זה אותו דבר, בסך הכל גמרת את המרוץ. אז אני אומר שכל שלב כזה הוא מאוד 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 קשה, מאוד מאתגר, ואני חושב שעצם זה שאתה יכול להגיד, עברתי את זה, אתה הולך להתמודד עם הקטע הקשה הבא, ויש פה עדים שאנחנו מגיעים למחנה ומספרים את הסיפורים, אבל למעשה, כשאנחנו גומרים לספר את הסיפור, הוא נשכח ויש לנו את האתגרים החדשים שאנחנו מחכים ליום הבא, ובתוך היום לקטעים הבאים. להשכלה כללית, למעשה אנחנו כאילו יודעים על מה אנחנו הולכים כל יום.
אומרת, יש לנו חוברת שאומרת שיש לנו ככה וככה קטעים של חול, בתוך החול יש לנו ככה קטעים של דיונות, יש לנו שטחים שהם קשים, שטחים שהם ציליים, עננים כאלה או אחרות, אבל כשאנחנו מתקשים עם זה בפועל, מסתבר שזה ממש לא דומה למה שכתוב בספר, הרבה יותר חולות ממה שחשבנו, מדובר על שטחים שהם קלים למעבר כי הם שטחים קשים מבחינת הדרך, הם מלאי סלעים ואבנים, כל מיני דברים כאלה שהם ממש לא מדויקים ומאתגרים כל פעם מחדש, אם זה בבחירה של הצמיגים, אם זה בכמות הדלק שאנחנו לוקחים לעצמנו, כל דבר כזה הוא משתנה, ותוך כדי תנועה אנחנו לוקחים כל הזמן יותר ויותר ספיירים בהחלטות שלנו על אם אנחנו מדברים על דלק, אז אנחנו כבר מתחילים לקחת יותר דלק, אם אנחנו מדברים על צמיגים, אז אנחנו לא מתפשרים על צמיגים שהם יהיו רק לחול, אני יודע, היינו עם NPR'ים ועם מישלינים, אז אנחנו מחליטים לקחת ספיירים כאלה ולנסוע עם צמיגים לחול. כל הדברים האלה הם החלטות שמתקבלות כתוצאה מהימים הקודמים. וכל יום כזה הוא יום יותר חששות מהיום הקודם, ולפעמים יש איזה שהם שוויצים או יעירות כזאת כתוצאה מההצלחה של היום הקודם, וזה רע וזה לא טוב, ואנחנו יודעים שיום שהלך לנו מאוד טוב, אנחנו מפחדים מהיום של אחרי. כמה הניווט הלל הוא קשה, הוא משמעותי, הוא קריטי? הניווט הוא מאוד משמעותי, הוא מאוד לא קשה. אם אתה מסודר, היום ה-GPS שהמארגנים נותנים, שכולם משתמשים באותו GPS, הוא גם עד מרחק... גרמין? מה? גרמין? מכשיר שלנו. אסור לבוא עם מכשירי GPS בכלל. שום מכשיר איזה... מי שתופסים אותו עם מכשיר GPS עצמאי, הוא נפסד. שניים או אחד? כמה שאתה רוצה. לא, לתוך האוטו, אתה יכול... כן, אתה יכול לסחור 8, אין בעיה. ה-GPS הוא חכם, הוא נותן לך גם מד מרחק מאוד מדויק, כאשר המד מרחק מתעדכן בכל waypoint, זאת אומרת, אתה יכול לסמוך עליו ב-100%, הגעת ל-waypoint, אתה יכול את מכשירי המרחק שיש לך לעדכן לפי ה-GPS, הוא מדויק ברמה של מטריס, הוא ממש ממש משהו שאתה יכול לסמוך עליו לגמרי, הוא נותן לך גם מרחק אל המטרה, כאילו ביורד וגם בעולה, והוא נותן לך מהירויות והתראות, כמו שרז אמר קודם, גם במקומות שבהם אנחנו חייבים לנסוע לאט, גם בתוך המדינה. אם אנחנו נכנסים לשמורה, כמו שיש בדרום אמריקה, או כל מיני שמורות מהעתיקות שבהם, אז אתה צריך לרדת במהירות 30 או 50, ואתה מקבל התראות לפני, אתה לא יכול לעבור את זה, אם אתה עובר את זה אתה נפסל, או שאתה מקבל קנס הרבה יותר מאשר מהמשטרה שלנו, וזה עובד נהדר לכל הכיוונים, גם לטובתנו וגם לרעתנו, בקטע של ביקורת עלינו. כל waypoint שאנחנו עוברים, זה משחיר לנו את הנקודה. כמובן שהנקודה שאנחנו רואים בתור חץ אל המטרה, היא נפתחת, תלוי בנקודה עצמה, אבל בין 600 ל-400. לפני המטרה, קורה לפעמים שאנחנו מחפשים, עושים זיגזג לראות איפה היא, כי לא נפתח אותו. הניווט בתוך הדיונות הוא קשה, כי בסך הכל אתה לוקח איזושהי נקודת אזימוט רחוקה, אתה נכנס, עושה סטיות כאלה או אחרות, מתקן, אתה יוצא, אתה לא רואה את הנקודה שאתה קבעת לעצמך, עושה תיקונים שלפעמים הם חותכים אותך איזה קילומטר יותר מדי ואין סיכוי שתפגוש את ה-waypoint, וכזה מקרה היה לנו. כשהייתי בטוח ב-100% שאנחנו צריכים עוד כמה מאות מטרים שמאלה, ולמזלנו לא רק אנחנו טעינו, עמד שם הליקופטר ותיקן אותנו ואמר תיקחו ימינה עוד קילומטר, עד היום היינו שם. לא היה קוליס של יוני לוי שם? זה בדיוק הבעיה, שהיו קוליסים של האופנוענים, כל המכונות נסעו גם הם, והנתיב הראשי היה במקום ללכת לשם, הלך לפה, והמסוק תיקן את כולם לשם, כי איפה שהוא עמד, אם הוא לא היה עומד,
משהו גרם לכולם לצעוד כולל לנו. מה המרחק מעבר מהנקודה? זה כמו אצלנו פחות או יותר? 200, כן. 200 מטר? כן, ב-200, אתה מגיע 200 מטר לפני זה, קופץ. כמה דקה? זה לא קופץ, זה מפסיק להכווין. אוקיי. צריך להבין רגע, בנושא של ה-GPS זה לא כמו אצלנו, שהחץ והמרחק הם מנקודה לנקודה כנסיכים. פה החץ והנקודה הם רק כשאתה מגיע 800 מטר לפני הנקודה, ובין נקודה לנקודה יכולים להיות בלי שום בעיה 20 קילומטר, 50 קילומטר, או 2 קילומטר אם זה בתוך הדיונות וזה צפוף. אבל הם אומרים לך כמה יש. אתה יודע איפה הנקודות, כן. בספר דרך מופיעות הנקודות. עד שאתה לא 800 מטר לפני הנקודה, אין לך חץ לנקודה. ברגע שזה נפתח, אין לך שום בעיה. הבעיה, אם אתה 801 ואתה טיפה הצידה לכאן וטיפה הצידה לשם, אתה לא יודע. זה בעיה. אני על הרב מרחק, אני רואה שאני קרוב מאוד, אבל זה לא מביא אותי לנקודה. עוד דבר לגבי הניווט, מבחינת הקושי, כפי שמתכנן פה על רלים אחרים, תבינו ש... מה זה, אתה ניבאת או נעקת? אני צופה. בדקר יש 100 נחלים מקורות, 180, לא יודע כמה אופנועים וטרקטורונים, והם כבר עושים כזה נתיב שגם פטר אנסל, כשהוא מזנק חצי שעה אחרי אחרון הטרקטורונים, אז הוא נוסע, ההתלבטויות שלהם הן קטנות. חייבים לנווט כמובן, כן? אתה לא יכול לנסוע, אתה לא יכול להיות נווט קוליסים, אבל ההתלבטויות הן במקומות מאוד מאוד מסוימים. הרבה אופנועים הוא אמר. להבדיל מהסילקווי למשל, שם נניח אין אופנועים, והרכבים הם בכמות יותר קטנה, ושם הניווט בפירוש היה מדרגה יותר קשה מכל מה שהכרנו עד היום. כל הזמן מדברים על דרום אמריקה שהיא מלאה בפודרה וחול מאוד מאוד דק. כמה זה נכון הסיפור? כמה זה דק? זה יותר נכון. כמה זה דק? יותר ממה שאומרים ממצרים? ארוך ותקל. פיש הזה. תגיד לי רז, היום הכי קשה שהיה לכם, וגם מה ההשפעה של הגובה, כל התחרות על הרכב, על הרכב. קודם כל מבחינת הגובה זו שאלה קלה, כי בפעם היחידה שחצינו את האנדים זה היה בקישור. כאילו כשהגענו ל-5,000 מטר זה היה בקישור, השתמשנו עם הבלון חמצן שלך, אבל שאר הקטעים נניח שהתנהלו בסביבות ה-3,500 לכל היותר, 3,500 מטר, היו במעברים של טיפוס, 3.5, ירידה. והאוטו לא סופר. האוטו לא מה עשו בנזינים? האוטו לא נוסע. כמה ראינו קרוב בקרוב? לא, זה לא היה בקרוב. תדלוק, דיבר קודם על נושא של התדלוק, איך להתארגן, איך תבוא את הדלק. איך זה הולך שם? לרכבים אתה צריך לבוא אוטונומי ל-800 קילומטר, כלומר, אתה יכול לתדלק בבוקר, או יום לפני, יותר נכון, לפני שאתה מגיע לביבואק. איך זה מתבצע פיזית? אתה מביא דלק שלך או שאתה קונה אותו שם? תחנות דלק. תחנות דלק אזרחיות, אופנועים, הם דואגים לך אני לא זוכר את הטווח של הנחה, 150 קילומטר, אני לא זוכר בדיוק את המספר, אבל הם דואגים שיהיה תדלוק בשטח. מה היה חסר לכם בשביל לטפס עוד נניח 30 מקומות? מיליון שקל. שכל השאר יהיה יותר טוב, כל השאר זה הכל. מה נתן כסף לקבוצות אחרות שהיה חסר לכם? בוא נתחיל בזה שאנחנו היינו היחידים שאני מכיר, אני לא ראיתי, אני לא ראיתי טל רעש, שסתובב יותר, עוד זוג אנשים, נהג נווט שיוצאים מהאוטו ושמים אצבע על לנקות אותו. אז זה דבר ראשון, היינו מרוויחים הרבה מאוד שעות שינה, לא יודע כמה זה היה עוזר, אני באופן אישי לא יכול להגיד שהפסדנו דקה על זה שהייתי עייף, אבל זה חשוב, כי זה יכול להיות גם אחרת. באותה מידה גם אתה יכול להיות קצת מסטול ולשבור את האוטו על איזה סלע גדול ולגמור את כל המרוץ. אז קודם כל זה. מעבר לזה,
את האוטו עצמו, אתה יודע, אתה יכול להכין ברמה עוד יותר גבוהה, אתה יכול לפנק אותו לא יודע מה, בצמיגים טופ ולהחליף אותם בדחיפות יותר גדולה. בכלל, את כל המכלולים, לעשות תחזוקה מונעת על ידי צוות שלך. אז האוטו יכול להיות במצב יותר טוב כל הזמן. הרבה דברים יכולים לקרוא תקציב. רואים, יש עוד נהגים מהצוותים שהם ברמה, מעריך, לא ברמה שלנו, אבל יש להם פלטפורמה, ליגת העל, והם מגיעים למקומות. מה היה התקציב שלכם מול הקבוצה שלנו? אפס. עוד אפס. בעממיים. אוקיי. 10 בערך? אנחנו יצאנו משהו רשום של 600,000 שקל. אז כמה הכנה גופנית, כושר גופני, מחסרת עליכם? שקיבלו. מחסרת עליכם. קיבלו במדינה 500. אני יכול להשוות את זה, לעשות את זה על אופנוע, שהייתי 13 שנה יותר צעיר, ואז היה לי מאוד מאוד קשה, זה היה סיוט, וגם אחרי זה לקח איזה חודש ככה, עוד היה להתאושש מהצבעות הייתי מתעורר בבוקר עם צבעות רדומות וכל מיני תופעות אחרות. לא יודע, לא היה קשה. פיזית, הגוף עובד, שלא תחשבו שזה סקובידו, כל החגורה פה הרגשתי עצמי כסוף הדקה הזה, כאחד שהיה קצת במכון כושר, גם הרגליים עובדות, אבל אני הרגשתי שיטה להחליף גלגל? לא חושב שעשית משהו לפני. זה בסדר. אז לקחים ומסקנות לשנה הבאה. במקרה עשינו רשימה, אני עזרתי אתמול, לא נעלה אתכם בהכל, אבל למדנו הרבה מאוד דברים, חלקם הם דברים טכניים, עשינו רשימה איך הרכב יכול בכל דבר כזה ואחר להיות מוכן ברמה יותר גבוהה. לקחים יש לנו גם, אתה יודע, בהתנהלות שלנו, החל מהתנהלות מול ספונסרים, מול תקשורת, הרבה דברים, חלקם קטנים וחלקם גדולים. זה הצהרה שיש שנה הבאה. מה? זה הצהרה שיש שנה הבאה. לא, אין הצהרות. תן תקציב, תהיה לא שנה הבאה, יהיה כל חודשיים, אנחנו נדלג ממקום למקום. לא, באמת. אז מה ההבדל בין דרך חמישי לזה? הבדל עצום, הבדל עצום. כל רלי שהוא רלי של שבוע, שעושים בו 3,000 קילומטר, בהכרח זה רלי שאתה, מבחינת כמות השעות שאתה מבלה באוטו, הוא טיפה יותר נמוך, מה זה טיפה? זה 2-3 פחות, לפחות, וזה עושה יותר גדול, כי אתה מגיע בשלב כזה של היום, נניח, במקום 7 בממוצע, אתה מגיע ב4, ואז יש לך שעות אור, לטפל, אפילו אם זה אתה בעצמך, אבל אותו נוח. באוטו, ואז דוגמה, בניחותא, ארוחת ערב, קצת על הניווט, מוקדם ללכת לישון. לא שזה דרך חמשי זה סקובידו, אבל 3 שעות הבדל אלה, לפחות, זה הבדל גדול בסוף. בדקה אתה נמצא בטירונות יחידה כזאת שאתה כל הזמן ברצף של דברים, אין לך זמן להיזכר מה היה אתמול ולחשוב על מה יהיה מחר, אתה כל הזמן ממלא משימות, כותב חורים. רגע, טל לא עזר? זה הרצף. אני רוצה להגיד לך שהוא היה בטירונות יותר קשה. עוד בניהוג עצמי. חנן היה קם ב4 בבוקר כדי להיכנס לשטח לחכות לאופנוען הראשון. מי זאת, טל? מי זאת הייתה? נשים? 10? לא, לא ממוצע. אלה שהיו באוהל עם מי לא עכשיו. היה לו קשה לגמור, אבל לא כזה. לדבר על התחרות. כן, כן. היו נשים, הייתה אופנוענית אחת, לפחות שאני זוכר, גם רוכבת טרקטורון אחת, שאני זוכר. סיימו שתיהן, נהגות, אחת, ודאות, שהיא דרך אגב, היא בטופ, המספר שלה היה 20, לפני שהיא סיימה שנה שעברה מקום 20, השנה 29 למזלנו, אחרת עוד היו באים אלינו בטענות.
משאית, ניתן להגיד משאית, אבל נבטות פגי אדומה. היו הרבה נבטות. הייתה פגי אדומה. כן, כן, זאת אני מדבר, אני זה פטיסי הרבה שנים. ואז יש זמן להתערבב עם הצוותים האחרים, עם הצוותים המקצוענים, עם הצוותים האחרים. הנהגות. לראות. אז זהו, בדרך המשי, אז נקח קצת איתה גבוהה, אז דיברנו עם חבר שלכם על עטיה, לא יודע, 3/4 שעה, וכן התערבבנו עם האחרים, גם עם אלה שבטופ, כי הכל יותר כזה קטן ומצומצם ויותר קרוב אחד לשני. פה לא ראינו אותם אפילו לא בהזנקות, כי הם זינקו תמיד בין 3/4 שעה לשעה לפנינו, אז אפילו לא יצא לנו להתערבב איתם, אבל כן התערבבנו עם אנשים שהם, אתה יודע, סביבנו בזינוקים, אז כן. תגיד משהו על האוטו שהילל לא התבאס. הלל, מה עם הרשימת חלקים באמת? אתה יכול לספר את הקושייה המעניינת הזאת? מה לוקחים? רגע, לפני זה. מה שרז מציין כאן זה בהחלט מתאים למקום הזה, אבל אם אנחנו לוקחים את כל האירוע הזה, זה אירוע שאנחנו עייפים כמעט כל הזמן. אנחנו הולכים לישון עייפים מאוד, וקמים עייפים, פעם אנחנו לא ממלאים את הספרים. האוכל שאנחנו אוכלים בדרך כלל זה משהו כזה בשביל למלא, כי צריך, זה לא בגלל שאנחנו רעבים ולא... הדינמיקה היא כזאת שכל הזמן לוקחים מהגוף, וכל הזמן הגוף קצת יותר עייף, יותר עייף, יותר עייף. זה משפיע על היכולת שלנו לתקשר אחד עם השני. אנחנו צריכים להביא את זה בחשבון בשביל שלא יקרו איזה שהם מצבים שבהם הרגישות שלנו עולה וההתייחסות שלנו אחד לשני מתקלקלת כתוצאה מהמצב הזה. אנחנו מודעים לזה כמעט כל הזמן. זה משהו שאם אני לא אומר אותו זה כאילו לא קיים, אני אומר לכם שזה קיים, זה ישנו, זה יושב לכל אחד מאיתנו בראש, מעבר לפה קצת כואב לך ושם קצת כואב לך כתוצאה מהחלטות, כתוצאה מהעומסים שיש על הגוף, על השרירים. אני בהחלט מסכים עם רז שלא נכנסנו למצבים שבהם לא היה לנו כושר ממש, אבל אני לא זוכר איזשהו קטע שהוא קשה, וזה לא משנה אם אנחנו צריכים לחקור, לפנות את עצמנו וזה, שכמעט לא נגמר האוויר כאשר הולכים עם משפלות ביד וחוזרים לרכב. הדברים האלה הם קשים, אנחנו שותים מה שאנחנו מוציאים פחות או יותר בהזעה, אבל זה הרבה פחות מדי ממה שהגוף צריך. אנחנו ממלאים את הכל בערב, כאשר אנחנו, אני חושב שכל המרוץ הזה לא עשה לנו פעם אחת בשביל להשתין. במיוחד בשביל להשתין, כן, אם כבר עוצרים משהו אחר, אז כן, אבל בגדול, 6 שעות בלי להשתין זה משהו שאפשר לעשות אותו, אבל זה מתוכנן וזה חלק מהתוכנית של אותה צורת שתייה. זה אומר שלא לשתות קפה בבוקר ולא משקאות שימריצו את מערכת השתן, ובסך הכל כל הזמן מחשבה על איך מסתדרים עם הגוף עצמו, איך הוא נושא אותנו בשבועיים ולא ליום אחד או יומיים. זה המבנה האנושי בתוך הסיפור הזה של הברזלים. לגבי השאלה של מה לקחנו, איך לקחנו, מה עשינו, אז אנחנו לקחנו על הרכב כמובן 3 ספיירים שהיו איתנו קבוע. הייתה מחשבה אולי להוריד יום אחד ספייר והחלטנו להשאיר את 3 הספיירים קבוע לאוטו. היה תקצוב בדלק שעשינו חשבון כמעט כל יום על כמה דלק, לא כמעט, כל יום, על כמה דלק אנחנו לוקחים, איך לא להישאר בסוף יום עם הרבה דלק ואיך לא לגמור את הדלק מטר לפני. על המשאית עצמה לקחנו עוד 9 גלגלים, גם MTR'ים וגם מישלנים, גם ה-MTR'ים לחולות והמישלנים. לא. ועם זה הסתדרנו, למעשה לא היינו צריכים יותר מזה. לקחנו בערך עוד מעל, או בסביבות 1.5 טון חלקים נוספים שהם היו בארגזים ומוספרים שידענו מה יש בכל ארגז. מה החלפתם משמעותית במכלולים? מעט מאוד.